אנחנו כאן הערב גם לשמוח, גם לרקוד. כי הערב מתרחש כאן מין אירוע מיוחד, וכולו מודש לכם גם חי הערב לחגילה. חיפשנו סיפורים וגם עובדות, התחייבנו לרחל אבל לא לגלות סודות. אבא, אמא, סבא, סבתא, חברים וחברות, נזכרו וגם סיפרו לנו ניסים ונפלאות. מה יפה אילן, זה היום שלכם, כמה מעצים מהשניים, נחבק אתכם מהבעמה, לכבודכם נשתנה חיים. אתם כבר זוג ותיק, זוג יחיד ומיוחד, ותכונות שונות לכם שהם שלם יפה אחד. זה גלעד נדיב אופטימי וגם שטודניק לא קטן, וזאת מאיה הסוערת מפטפטת כל הזמן. הוא רגוע וחייכן, מיד הבנתם זה גלעד, דאגנית ורגישה, הלב גדול מיוחד. וגם לו יש לב רחב, סופג את כל מה שאפשר, הוא מלא בסבלנות ולה יש פיל מאוד קצר. מאיה וגלעד, זה היום שלכם, כמה מקסימים השניים, נחבק אתכם בהרבה אהבה, לכבודכם נשתה לחיים. שמענו על ירי תיכון פרועים, כן שניכם פרקתם עול על חשבונם של המורים. מגמת הרום התחום בו מאיה איסנה מאוד, וגילה ששיעורי ספרות הפריעו לא ללמוד. אם איתי שיחקה על המאיה את משחק המחבואים, וגילה שתלת שוקולד בתוך העציצים, שהיא תתחבל לנצח, תהיה שווה לעד, אחותי לא תקבל מחבילת השוקולד. מחלפת גלעד, זה היום שלכם, כמה מקסימים השניים, מחבק אתכם מהרי המד, לכוכם נשתה לחיים. וגלעד הוא איש של מים, כל היום מוכן לשחות, ומאז ומתמיד אוהב ומגדל חיות. ושניהם גם אוהבים הרפתקאות סביב העולם, ושניהם פתוחים מאוד לראות את נפש האדם. העיקר שאהבה וחברות תהיו לעד, שגלעד אוהב את מאיה, ומאיה אוהב את גלעד. של החיים, קחו את כל הטוב שיש ובנו לכם חיים יפים.